פרשת השבוע, פרשת נוח. פרשת נוח כשמה כן היא מלשון מנוחה. כולנו רוצים להגיע למנוחה. זמן הגאולה יהיה מנוחה לכל העולם כולו. איך מגיעים למנוחה? אלה תולדות נוח. מה מביא את העניין של נוח? כפי שאומרים חכמינו, תולדותיהם של מצדיקים מעשים טובים. כל מעשה טוב שאדם עושה, מקרב את זמן הגאולה, שאז יהיה מנוחה שלמה בעולם. רש"י בפרשתנו מביא שני פירושים מה הכוונה תולדות נוח. פירוש ראשון, כפשוטם של דברים, בני נוח. שם חם ויפת. פירוש שני, אומר רש"י, תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים. בפירוש הראשון רש"י אומר, הועיל והזכירו, סיפר בשבחו, שנאמר זכר צדיק לברכה. כלומר, תולדותיהם הגשמיים של נוח זה שם חם ויפת. כפי שהתורה אומרת, ויוולד לנוח שלושה בנים. אבל זה שהתורה מיד אומרת, בהמשך לאלה תולדות נוח, נוח איש צדיק, לפני שהתורה מפרטת מי הם התולדות של נוח, אלה תולדות נוח, צריך מיד לומר, שם חם ויפת. התורה אומרת, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק. אתה רוצה לדבר על נוח? תתחיל קודם, תדבר על נוח. ויהי בימי נוח שהיה איש צדיק, ותולדותיו שם חם ויפת. התורה מתחילה לשאול, אלה תולדות נוח, מי הם תולדותיו? או אומרת, בסימן קריאה, מי הם תולדות נוח? ומיד מתחילה לתאר מי הוא נוח. נוח איש צדיק. אומרים חכמינו, מכאן אנחנו למדים, שבשעה שמזכירים צדיק, מיד צריכים לשבח אותו. אתה רוצה לספר על הילדים שלו, אבל מכיוון שהזכרת אותו, עליך מיד לספר בשבחו, נוח איש צדיק. וזה רש"י אומר כפירוש ראשון. לאחר מכן רש"י אומר, למדך שעיקר תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים. נוח איש צדיק זה התולדות של נוח. מדוע? מכיוון שעיקר תולדותיו של נוח זה מעשיו הטובים. אז אנחנו למדים מכאן שני דברים. מזה שהתורה לא אמרה מיד את צאצאיו של נוח, שם חם ויפת, אלא שיפחה את נוח במחמאה נוח איש צדיק, עלינו ללמוד שברגע שמזכירים שם של צדיק, מיד צריכים לשבח אותו. זה דבר ראשון. דבר שני ועמוק יותר אנחנו לומדים, שהתולדות האמיתיים של הצדיקים זה מעשיהם הטובים. ולכן נוח איש צדיק זה בעצם תולדותיו. ולאחר מכן יש גם את תולדותיו הפיזיים. ויוולד לנוח שם את חם ואת יפת. רש"י מלמד אותנו כאן הוראה. אמרנו, הנה תולדות נוח, איך אפשר להגיע למנוחה? איך אפשר להגיע לשבת? שבת זה בעצם תכלית ששת ימות החול. שבת הכללית, שבת ומנוחה לחיי העולמים, זה התכלית של כל בריאת העולם. מגיעים לזה על ידי זה שמדברים בשבח של יהודי שני. ועמך כולם צדיקים. כנאמר בזוהר בפרשתנו, רבי אבא פתח, ועמך כולם צדיקים. וברגע שאתה מדבר על יהודי ואתה מספר בשבחו, על ידי זה אתה גורם לעורר את הטוב הגנוז שנמצא בתוכו, את הטוב הנעלם שנמצא בתוכו, על ידי זה אתה גורם שגם למעלה השכינה, גם שמחה, שמדברים על טוב ושבח של יהודי. ולאחר מכן עליך לספר במעשיו הטובים ולדרוש על ידי שתשבח אותו, על ידי זה אתה תגרום להוציא את מעשיו הטובים. כלומר, הפירוש הראשון מביא את הפירוש השני. כשאתה משבח בן אדם, אתה מדבר על מעשיו הטובים, זה עצמו מושך ממנו מעשים טובים. אתה אומר, אני רוצה לראות איך הוא יעשה מעשים טובים. הייתי רוצה שהבן אדם הזה יתחיל באמת להוליד, לייצר מעשים טובים. קודם תשבח אותו. נוח איש צדיק. תמצא את המעלות שלו המיוחדות, ואז תזכה שהוא עצמו
יגלה באמת את החלק הצדיק שבתוכו. זה הוראה ראשונה. הוראה שנייה שדיבר הרבי בעניין זה, בהתוועדות מיוחדת, שהרבי ערך במוצאי שבת בראשית. בדרך כלל שבת בראשית זה השבת שיש התוועדות של תחילת השנה. אבל היו שנים שהרבי גם עשה התוועדות נוספת במוצאי שבת בראשית. לעתים היה התוועדות במוצאי שבת מיוחד עבור נשות ישראל. לימד הרבי הוראה מה לומדים מהעניין הזה של אלה תולדות נוח איש צדיק. שתי הוראות כלליות כיצד צריכים לחנך את ילדי ישראל. ההוראה הזאת היא מיועדת לכל אחד מאיתנו, בעיקר לאלו שאחראים על החינוך. אבות ואימהות, ואימהות יש להם הרי את עיקר החינוך בידיהם כידוע. הוראה הראשונה שילד צריך להרגיש, שחינוך הילדים מקטנותם צריך להיות בדרך כזו, שבשעה שבבית מזכירים שם של צדיק, מיד מתעוררים בהתפעלות גדולה, ומיד מתחילים לדבר ולשבח את הצדיק. הילדים בבית מרגישים למה הילדים, למה ההורים מעריכים. איזה דברים הם עיקר מעייניהם של ההורים? האם משבחים אדם רגיל, או שמשבחים אדם צדיק, או שמשבחים מישהו שהוא מסמל איזה סמל של איש שיש לו כסף, שיש לו מעמד פוליטי, את מי אתה משבח? והילדים רואים את זה בדרך ממילא. הם רואים איפה ההורים יוצאים מהכלים, את מי הם משבחים. איפה הם מתעוררים בהתפעלות ומשבחים. אם האדם הזה צדיק, האדם הזה הוא תמים, הנהגה שלו הנהגה מיוחדת, לא רק שהוא לומד ומתפלל, בכלל זה סמל, זה דוגמה. וההורים למידים מהשבחים ומהמחמאות שהם שומעים מההורים על מי הם משבחים, זה מלמד אותם על לאיזה כיוון צריכים לחתום. תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים, אם אתה רוצה שהילדים גם הם ילכו בדרך הנכונה, תשמע מהם מה הם משבחים. כלומר, שההורים משבחים מישהו, זאת אומרת שהם לוקחים אותו כמודל לחיקוי. ואותם דברים שההורים משפחים, הילדים, לפעמים אנחנו לא שמים לב, קורה איזה אירוע טוב, אנחנו מחליקים את זה, מעבירים את זה, לא פותחים את הנושא ולא עושים איזה עניין. וברגע שיש איזה מקרה מסוים שקורה משהו, זה זמן לעורר את עצמנו ואת הסביבה לדבר בזה. ילדים קטנים וגם ילדים גדולים. אתה שומע בבית, בקהילה, שמזכירים מישהו על מה משפחים, על איזה נקודה. יצא לי להיות באיזה קהילה לא מזמן. הזכירו איזה שם של מישהו שלא הכרתי. הילד אומר, הבן אדם הזה בבית הכנסת הוא מאוד מאדר במצוות. ולמה? כי מתי שמגביעים את הספר תורה, אני רואה שהוא מתקרב לספר תורה לקרוא את האותיות מתוך הספר תורה. הידוע שמתי שמגביעים את הספר תורה, צריך להשתדל לראות את האותיות, אם אפשר לקרוא או לכל פנים לראות את האותיות. והוא אומר לי, אבא שלי אמר שהוא מעדר במצוות גדול, הוא לא מרחוק, הוא מגיע עד קרוב לספר תורה להסתכל. כלומר, ההורים מצאו לנכון להדגיש את המעלה של אותו אדם, והילד שמזכירים את אותו בן אדם, מה הוא מזכר אצלו? שאבא אמר שהאדם הזה, מבין האנשים בבית הכנסת, הוא זה שמתקרב קרוב לבימה, לראות את האותיות של הספר תורה, לקלוט את הקדושה, בשעה שמסתכלים על האותיות של ספר תורה, נקלט קדושה במוח, בלב, בנשמה, שמסתכלים על האותיות של ספר תורה, אדמו"ר הזקן אומר שכל אדם ישתדל להתקרב ולראות את האותיות, אבל כאן ראינו, איך שילד, מה זה התזכורת, מה הסמל של אותו בן אדם?
לא שהוא עובד איש הייטק, לא שיש לו מכונית מיוחדת, הם לא שמעו בבית, בן אדם זה דמר מיוחד, הוא יש לו מכונית חדשה, לא מזמן הוא קנה, והוא כך, והוא כך, והוא כך, שמעו הבית, מה המעלה של הבן אדם הזה? הוא מתקרב לספר תורה. אז זה נשאר להם שאצל ההורים, להסתכל קרוב לספר תורה, זה מחמאה, זה דבר נפלא. שקורה כאילו דברים, לא רק בין הורים וילדים ונכדים, גם בתוך הקהילה, על מה אתה מדבר, איזה שבח אתה משבח אותו. הרבי סיפר על החסיד רבי שמואל לויטין, שהיה חסיד אצל הרבי הרש"ב, הדור החמישי, הרבי החמישי, הוא היה מבוגר מהרבי ב-20 שנה, החסיד הזה. וכמובן הוא מאוד כיבד את הרבי והיה קשור איתו, אבל היה מבוגר ב-20 שנה והרבי חלק לו כבוד. וכל שנה לקראת ראש השנה, היה לו חדר, הוא היה משפיע של הישיבה. כל שנה לקראת ראש השנה הרבי היה כותב לו בכתב יד, מכתב של ברכת השנה. כתב יד. ככה אנשים, אישית, בכתב יד. ככה אנשים היו מקבלים בדפוס. אבל הוא, מכיוון שהיה אדם מיוחד, זכה לקבל בכתב יד משהו מאוד ככה, כתב יפה כזה, כמה שורות ברורות ומעניינות. הרב, הרבי כתב לי במכתב, כן? הצלחה במבצעים, בכתב יד. אז אתה אין לך ברירה. אין לך ברירה, אין לך בחירה חופשית. אין לך בחירה חופשית. ככה אנחנו חשבנו שיש לך זה בחירה. עכשיו אנחנו אומרים שאין לך בחירה חופשית. הרבי אמר לך הצלחה, זה גם אמרו, זה אתה עכשיו, זה התפקיד שלך עד גיל 180, ואז תמשיך הלאה בעזרת השם. ואז הוא הוכרחה תצליח. כן, אתה זה כבר לא, אין לך בחירה. תזכור, אתה צריך כל מיני להגיד, אין לי בחירה, זה אין לי בחירה, אני חסיד. לקחו אותי, גייסו אותי, זהו, גייסו אותי לעבודת הקודש, אני שם במסמור. אז זה ש... ומאוד. החסיד הזה, שזכה לקבל מהרבי מכתבים בכתב יד לקראת ראש השנה, שהלך לעולמו, אדם מבוגר, הוא נפטר בגיל 94-95, הרבי בהתוועדות דיבר עליו. כמה מילים, מה הדבר שהרבי דיבר עליו? הרבי אמר שהיהודי הזה, שהיה אצלי כאן בחדר, ככה מה שהיה אצלי בחדר, ב-770, ככה הרבי אמר, איתי לבד בחדר, הוא שיתף אותי באיזה חוויה שהייתה סוערת בתוכו. הוא היה הרבה שנים בגלות ברוסיה, לקחו אותו כמו כולם, מי שהיה ברוסיה ולא היה בגלות, לא היה ברוסיה, לא היה חסיד. סימן היכר של חסיד מרוסיה, שהיה בגלות ובבית הסוהר. גלות בתוך גלות. גלות בתוך גלות, בתנאים איומים. אז הוא סיפר לרבי שהוא היה בגלות, לא היה לו סידור. הוא היה כמה שנים. והוא לא זוכר, הוא היה אומר ברכות השחר, הוא לא זוכר אם הוא היה אומר, הנותן לייעף כוח, או הנותן לעייף כוח. איך אנחנו אומרים הנותן? לייעף. אבל לא היה לו סידור, והוא לא זכר במשך הזמן, והיה לו ספק בזה. והוא סיפר לרבא שזה כואב לו, שהוא לא זוכר, הוא אמר את הברכה כמו שצריך, הנותן לעייף, נותן לעייף. כשהרבא סיפר את זה, הרבא אמר, תראה מה זה התקשרות של חסידים לרבא, שאיזה דבר נשאר אצלו מכל החוויות שהוא עבר, מה הדבר שהוא סיפר לי, שהיה לו איזה אבן בלב, שהוא לא יודע אם הוא אמר את הברכה כתיקונה, אם הוא אמר נותן לעייף או נותן לעייף, הם רואים מה זה, הרי הם רואים מה זה, שמה הצדיקים, הרי המקושרים לרבותינו, נשיאינו, רואים איזה עוצמה של יראת שמיים יכולה להיות להם, שזה מה שהסיק אותו, עייף או עייף, זה היה החוויה שהיה צריך לספר, אדם עבר כאלו דברים. זאת אומרת, מה לסיפור כזה? זה הרבי מספר לנו את זה בתור שזה נבין איפה אדם צריך להיות, באיזה מקום אדם, מה צריך לדייק. פרשת נוח התורה אומרת, אתה מזכיר מישהו, תספר בשבחו. אתה תספר בשבחו, תפתח. ילדים, הסביבה ישמעו, יקבלו מזה דברים, אל תיתן לדברים לעבור. מזכירים מישהו, היהודי הזה בבית הכנסת? וואו, משקים בבית הכנסת, ראשון פותח את הבית הכנסת. לא תמצא אותו פעם אחת מילה בבית הכנסת, הוא זה שדואג לכולם, אתה תמצא, אתה שומע מילים, והדברים האלו שאתה משבח אותו, אתה גורם להעצים את החלק של הטוב שבתוכו, אתה גורם על ידי זה שמי שישמע את השבחים,
יוולד אצלו הרבה מעשים טובים. שני הפירושים של רש"י תלויים זה בזה. אם אתה מספר בשבח כראוי, זה יגרום לתולדותיהם של צדיקים מעשים טובים. ההוראה השנייה שחינוך הילדים צריך להיות, שירגישו שמה שההורים רוצים מהם בעיקר, מעשים טובים. שהתקווה והציפייה, מה ההורים רוצים מהילדים? הם רוצים שהם יצטיינו במעשים טובים. או תשמע, אני רוצה שאתה תהיה בעזרת השם, תקבל ציון במתמטיקה 100. בסדר, זה טוב. אני רוצה שאתה בדרך ארץ, במשמעת, במידות טובות, בירת שמיים, אני רוצה, וזה הבקשה שלי. במתמטיקה, אם תקבל 8, בסדר, גם זה, אתה בסדר גמור. בסדר, לא מ8 אפשר להגיע ל9, אפשר להגיע ל7, זה הכל בסדר. אבל בירת שמיים, שירגישו שהשמחה הכי גדולה, זה עניין של מעשים טובים, שחינוך ילדים בדרך כזו, שמרגישים את הנקודה הזאת, זה מביא אותם למנוחה. אלה תולדות נוח, זה מביא את המנוחה האמיתית. מול נוח עומד עולם עם מים הזידונים, עם מים של מבול. היום שרואים בחדשות, שומעים שיש צונמי באיזה מקום, לא עלינו על אף אחד, אנשים רחמנות על האנשים, תראה מה זה. המים באו, שטפו להם את הבתים, ברחו מהבית, שם ישמור, שומעים מדי פעם דברים, אתה רואה, אתה לא מאמין. הנהר עולה, הים עולה על גדותיו, קילומטרים של אנשים שחייבים לברוח מהבית, להציל אותם באור שיניהם. כולנו מלאי רחמים עליהם, שהם יעזור, שיחזרו לבתיהם, וכולי כפרים נעלמים. גם באמריקה הגדולה, במקום הכי מפותח בעולם, כביכול במרכאות, אז הקדוש ברוך אומר, אני בעל הבית. מפעם לפעם יש איזה המים עולים אגדותיהם, וקילומטרים שלמים, אם לא יותר, מתבלבלים. וכולנו, כולנו מתרגשים מזה, מתרגשים ומתעוררים מזה. ברוך השם, ברוך השם. הולך להיות פה הרבה מעשים טובים. יש אבל גם מים של מבול רוחני, שזה לא פחות בעייתי ממבול פיזי. מבול פיזי, השם ישמור לא על אף אחד. זה אדם לא, אין, לא יודע איפה לחזור לבית. יש מבול רוחני. מה זה מבול רוחני? שיש מחשבות שתורדות את האדם ובלבלות אותו. חסידיות זה נקרא פיזור הנפש. אדם לא יודע איפה הוא נמצא. לפה, לשם, לשם, לפה, לאיפה נמצא לכם. ככה לעשות, ככה לעשות, ככה לעשות, ככה לעשות. זה מושך אותו לפה, זה מושך אותו לפה, זה אומר לו ככה, זה אומר לו ככה. הרב הזה אומר לו ככה, הרב הזה אומר לו ככה, אשתו אומרת לו ככה, הילדים אומרים ככה. הוא עצמו לבד גם מבולבל. כל יום שהוא קם, ימין, שמאל, שמאל, ימין, בכל המובנים, לא רק מבחינה פוליטית, אלא בכלל הוא, יש לו מים, מחשבות שמבלבלות אותו, הוא כולו מבולבל. יש רגעים שהוא מרגיש שהוא למעלה, פתאום הוא נופל למטה, מה המבול הזה? בלבל את העולם. מבול זה בלבול שבלה, זה הדבר שהכי קשה לבן אדם. אדם יש לו איזה קו, יש לי קו, אני יודע איזה הקו, לא יודע מה הוא קם בבוקר, לא יודע מה התפקיד שלו, מה הוא צריך לעשות, מה השליחות שלו בעולם, לאיפה הוא חותר, לאיפה הוא רוצה להגיע, הוא יודע את הדרך, יש לו איזה כיוון, בסדר, יש למי הוא יותר חלש, פחות חלש, אבל כל פנים יש לו את הכיוון, הוא יודע מה מביא אותו לעניין של מנוחה, הוא יודע את הכיוון, יאריך ימין, אריכות ימין, כל אף שזה עוד אריכות ימין. אצלי זה באמץ. כשאני מתחיל גם עושה. עודו לה השם כיתו, כי עולם חסדו. עודו לה השם כיתו. אז יש מבול, שהוא מבול של מחשבות. מה עושים עם המבול הזה? איך מסתדרים איתו? צונמי, אז עוברים דירה. אורי, אני אבוא יותר רחוק מהים. אולי זה יעזור. אנשים מחפשים כל מיני, לא רוצים להיות בכזה מקום שזה חוזר על עצמו פעם אחר פעם. ומה עושים מהמבול האלו של המחשבות? איך בורחים מהמבול הזה? איך אתה בורח וזה הולך איתך ביחד? פעם היה איזה בחור שכתב לרבי שהוא רוצה לנסוע ללמוד אצל הרבי. לנסוע מארץ הקודש ולנסוע לרבי. נו. הרבי היה צריך להגיד לו לכאורה, ברוכים הבאים, וולקאם, אני שמח שאתה בא. הרבי כותב לו, אני לא מבין. אתה מגיע אליי עם היצר הרע או בלי היצר הרע? כשאתה עובר את הגבול במטוס, אתה לוקח אותו או לא לוקח אותו? הרבי אומר לו, ממה נפשך? אם אתה משאיר אותו בארץ, באיזה מקום, אתה יכול להישאר בארץ. ואם אתה בא איתו ביחד, אז מה זה יעזור שהגעת אליי? אתה לוקח אותך ביחד.
תיפרד ממנו בזמן, אתה יכול להישאר גם בארץ. ככה רבי כותב לו, ממה נפשך? אם אתה משאיר את הצד שכנגד את הצד הזמן, אתה נוסע איתו, עובר את הים והוא נוסע איתך ביחד. אתה רוצה להיפטר מהבלבולים, אבל המים מגיעים איתך ביחד. הבלבולים האלו הפנימיים מגיעים. אדם צריך למצוא את המקום של המנוחה. מה זה המנוחה? שתיבת נוח. תיבת נוח יש זמן של רוגע שאדם צריך להיות במנוחה. המילה תיבה זה מלשון אותיות, תיבות, אותיות. תיבה יש תיבה של בונים. אם תאמר את התיבות התפילה, תאמר אותם במתינות, ברוגע, בשלווה. אנשים ממהרים, מדברים, מדברים מהר, כי אין להם שלווה. אדם שהוא שלם... תיבה זה עוד או מילה? תיבה זה מילה. מילה. מילה, מילה. מילה. כל מילה זה תיבה. תיבה. כל אות בונה תיבה. כמה תיבות בונים משפט. אנשים ממהרים בתיבות שהם אומרים, אבל מישהו רגוע מדבר לאט, כמו אדם שהוא רגוע לא צועק. אדם שהוא לא בטוח בעצמו, אז הוא צועק. למה הצעקות מגיעים ממקום שהוא צריך להצדיק את עצמו. הוא צועק. אדם שהוא רגוע, אין לו מה לצעוק, הכל בסדר. אבל גם שהוא צריך איזו עוצמה חיצונית כדי להצדיק את עצמו. אז הוא צועק, או שהוא אומר איזה מילת גנאי, או משהו לא במקום, זה הכל להצדיק את המקום שהוא נמצא, והוא מרגיש שהוא לא מספיק חזק. אז הוא אומר איזה מילה לא במקום, הם נצא איך אומרים, להקוץ או ליצור, זה נותן לו איזה חוזק, כי אנשים מחפצים חוזק. אדם שנמצא במקום הפנימי שבתוכו, הוא נמצא במנוחה, הוא נמצא בשלווה, במנוחה, הוא נמצא במקום הרגוע. צריכים לחזור לטיבות התפילה. לומר את האותיות, לדבר לעצמי. מה זה תפילה? תפילה זה זמן שהאדם מדבר עם עצמו. אדם צריך לדבר עם עצמו בתפילה. מדבר עם עצמו ונותן לקדוש ברוך הוא לשמוע. למי אומרים את כל פסוקי די זמרה? הקדוש ברוך הוא, הוא משתבח. בסדות כתוב, אשמע לאוזנך מה שאתה מוציא מפיך, תשמיע לעצמך את כל המילים שכתובים בתפילה, תגיד לעצמך. כלומר, העניין של התפילה זה לגרום לאדם התפעלות ורגש פנימי שהוא יתעורר. הקדוש ברוך הוא יודע שהוא מצליח חציר לבהמה. הוא יודע שהוא פוקח עיוורים ומתיר אסירים, הוא יודע. אבל אני לא יודע אם הוא כל כך טוב. אני סומך על עוד אנשים, אני חושב אולי זה יעזור, אולי זה יעזור. אני מנסה עוד אנשים אחרים, נכנסים לי במחשבה. ביטחון אמיתי שאני יודע שהוא יכול לעזור לי, אז אני מזכיר לעצמי כל יום, שם ככה ושם ככה ושם ככה. כל הדברים זה כדי להזכיר לי בעצם, שאני ידע למי אני צריך לפנות. מי הבעל הבית, מי הבעל הבית הבלעדי. כלומר, על מי אני צריך לשים את כל מי שאני והשני. כשנוח נכנס לתיבה, הוא אמר, אני עכשיו בידי שמיים. הוא לא יודע מה שהולך להיות. איזה מים? הרי המים יחלו לעלות גם יותר גבוה מהתיבה. אבל הוא היה בידי שמיים, ביטחון מוחלט, השם אמר לי לבנות את התיבה, והשם יעזור, אני אנצל. אז הוא נכנס לתיבה. שם את מבטחו בהשם, קיים את ציווי השם, והמים לא הגביעו את התיבה והוא ניצל. מה זה אומר לנו בעבודת השם? שיש בלבולים, סימן שלא בנית מספיק תיבה חזקה. אין לך אותיות שמחזקים אותך. אין לך אותיות שמגינים עליך. אין לך איזה מילים שאתה אומר לעצמך, שמתי שאתה נמצא באותה מילים אתה רגוע. המילים צריכים להיות השם איתי, השם יגמור בעדי. אני חושב טוב, אני חסיד של הרבי, אני נציג של הקדוש ברוך הוא בעולם. אני רוצה לעשות את הכוונה העליונה. זאת אומרת, תאמר לעצמך את אותם תיבות שיכניסו אותך במנוחה וברוגע, ויביאו אותך למקום, ליעד ברור, שהיעד הזה לא יבלבל אותך. מבלבלים אותך דברים שלא קשורים עם השליחות שלך. דברים שקשורים עם השליחות שלך לא מבלבלים אותך. מבלבל אותך דברים צדדיים. הרי אם יבוא איזה בעל חי וינבח, אתה לא מתפעל מזה, אתה נמצא בעולם שאתה חושב על דברים אחרים, אתה רגוע לחלוטין, זה לא מבלבל אותך. מבלבל אותך דברים שכביכול מוציאים אותך מהשלווה. אבל אם אתה יודע מה המקום שלך, ואתה נמצא במקום הזה באופן רגוע, דברים לא מבלבלים אותך. אז העיצה להיות בנוח ובמנוחה, שיהיה לנו תיבות התורה והתפילה. במילים פשוטות, כוונת הדברים, שאדם חייב שיהיה לו זמן שהוא נכנס לתיבה כל יום. אם זה תיבות התפילה, או תיבות התורה, ובאותו זמן הוא צריך לסגור את עצמו מחוץ למים הזה עידונים. אי אפשר להיות קצת בחוץ וקצת בפנים. הוא יוצא קצת להתבלבל בחוץ עם מים הזה עידונים, וקצת בפנים.
כשנוח נכנס לתיבה, הוא התנתק מכל העולם החיצוני. ברגעים שאנחנו נכנסים לתפילה ולתורה, אם זה חצי שעה או שעה, כמה שזה, ויסגור השם בעדו, תסגור את הדלת של התיבה. ניתוק פיזי יותר קל. איך, איך? ניתוק פיזי יותר קל. יפה. אז מה היצא היום? נשים את הטלפון בצד. נגיד, ריבונו של עולם, אני עכשיו מתרכז בתפילה. לא להביא לעצמי דברים שמטרידים אותי בכוח. כלומר, להתרכז, להתרכז בתוך הדברים. איך אדם מתרכז? הוא מתחיל מריכוז 5 דקות. הוא אומר, אני מתרכז רק במזמור שיר חנוכת הבית לדוד. מתרכז בברוך שמה. ברוך שמה, אני נמצא רק במילים, מכוון על המילים הללו. הוא לאט לאט מרגיל את עצמו, להתרכז בעוד קטע בתפילה. אז הייתי בתיבה בתפילה 3 דקות. שאר הדקות הייתי קצת פה, בלבלו אותי. זה צעק מי שברך, זה אמר שמעת, הוא הגיע מאוחר לבית הכנסת, זה אמר פה, זה אמר שמה. בלבלו אותי בתוך התפילה עצמה, באתי לבית האלוקים, כדי להיכנס לתיבה, שם עצמו זה זרק מילה, זה זרק מילה, בלבל אותי. גם לי זה. גם לי זה, יש דברים שמתוך עצמי, שמבלבלים אותי. אדם צריך להרגיל את עצמו לאט לאט. זה מה שכתוב בפרשתנו, שהשם אמר לנוח, עשה לך תיבה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, תעשה אתה לעצמך. ידוע, שאלה מפורסמת. למה הקדוש ברוך הוא אמר לנוח, שהוא יעשה את התיבה לבד. למה הקדוש ברוך הוא לא אמר לנוח, קח איתך עוד כמה שיעזרו לך בעניין. למה נוח לבד היה צריך לעשות את התיבה? עשה לך, לא שכר איזה צוות. על פי דברינו זה מובן, על פי פנימיות העניין. עוד מעט נסביר על פי פשט. אבל על פי פנימיות העניין, אם אתה לא תעשה לך מילים שהם מגינים עליך, תחכה שאחרים יעזרו לך בזה לא תגיע לזה. אתה צריך למצוא את המילים, תרגיל את עצמך. אני בונה לעצמי תיבות ומילים שמרגיעים אותי. ראית פעם בשיעור, עמדת איזה מאמר חסידות, קראת איזה מכתב מהרבי, שמעת איזה משפטים, ששמעת אותם זה הרגיע אותך. זה נתן לך רוגע, שלווה, זה נתן לך נוח, זה נתן לך מנוחה. את המילים הללו תרשום לעצמך במחשבה, תרשום על פתק, את המילים האלו שאתה תעשה לך, זה יהיה מגן עליך. אם אתה תשמע מילים שאני אומר, יכול להיות שאותי זה מרגיע, אותי זה מביא למנוחה. למה זה לא מדבר עליי, מילים הללו לא מדברים עליי. אני רואה השני מאוד התרגש מזה, אני רואה שזה מרגיע אותו. אותי זה לא מרגיע. עשה לך תיבת הצי. אתה תבנה לך איזה תיבות, תמצא את המשפטים. פעם אתה שמעת משפט אחד שקראת בפירוש מסוים, ברבינו בחיי. שמעת משפט אחד משיחה של הרבי, משהו מהאדמו"רים. סיפור שמעת עם משפט שנתן לך תיבות שמתי שהתבוננת באותם מילים, הכנסת, זה הביא אותך למנוחה, תשמור לך את זה. הרבי כתב פעם לאיזה חסיד, שיעתיק לעצמו על פתק כמה שורות בספר התניא, ישים אצלו בכיס ליד הלב, ומדי פעם יפתח ויקרא את מה שהוא כתב. חשבתי לעצמי רגע, שיחזיק ספר תניא, וישים בכיס. לא נכנס בשלחות. זה הסבר יפה מאוד, הסבר נפלא, אבל הרבי כנראה רצה גם שהוא יכתוב לבד את המילים על כתב יד שלו, שהוא יפתח את הדברים, לא שיעשה צילום פוטוגרפיה מהתניא, יהיה לו צילום של אותו עמוד, יכתוב את זה בכתב יד שלך, שים את זה בכיס סמוך ללב, תפתח, כן, יש לי איזה פתק. אתם יודעים, יש איגרת הרמב"ן שמודפסת בסידורים, יש מושג שנקרא צטל קטן, פתק קטן, שכתב רבי למלך מליז'נס, עם כל מיני הנהגות. אז הרבה אנשים נוהגים לקרוא את איגרת הרמב"ן כל יום, כל מיני דברים. מה הכוונה? הם לוקחים לעצמם איזה משהו שכתב איזה אדם לבנו ממעמקי הלב, ורוצים לחזור על זה כדי להתעורר. כל אחד מאיתנו צריך לכתוב איגרת לעצמו. לא רק האיגרת שהרמב"ן כתב לבן שלו, ולא רק הצטל קטן שכתב הצדיק. זה טוב מאוד. בוא תכתוב איזה פתק לעצמך, כן? רבי משה כתב לעצמו. אני רב מוישה, כתבתי לרב מוישה פתק. ממה כתבתי פתק? הייתי באיזה שיעור, שמעתי איזה משפט, ראיתי, למדתי איזה משהו, כתבתי לעצמי, זה נמצא אצלי, מדי פעם אני פותח, מסתכל כל, מה, אני כתבתי זה לעצמי? כן. הגיע מכתב מהנשמה. הנשמה שלחה לי מכתב. אם אדם מקבל מכתב ממישהו, כתב לו, שלח לו מכתב מעבר לים, מכתב שאתה כותב לעצמך מעומק הלב, מאיזה רגע של התעוררות בתשובה והתעוררות פנימית, זה יעורר אותך. עשה לך תיבה את זה. אחרים לא יעשו לך את זה. זה לא יעזור. אתה תעשה לך. אתה יכול להיעזר באחרים.
אחרים יהיו אלו שיעזרו לך, שהם לקחו את הדברים ושמעו את הדברים, שמעת מהם, אבל סוף כל סוף, עשה לך תמת, זה יגן עליך. אתה וחפרת אותה, כדי להגיע לנוח, למנוחה מכל הבלבולים שישנם בעולם, אתה צריך לבד לעשות את הדברים לכוחות עצמך. זה לא יעזור אחרים. אתה צריך להגיע לתובנות. היית בהתוועדות, שמעת איזה משפט, תכניס לעצמך, תטפטף לעצמך את זה, תאמר לעצמך את המשפט פעם אחר פעם, תשנן את זה בשפה שלך, זה יהיה התיבה שתגן עליך. תחכה לזה. זה הפירוש הפנימי מדוע עשה לך תיבה. על פי שעת, יש בזה עוד הסברים מדוע הקדוש ברוך הוא אמר לנוח שדווקא הוא יעשה. יש מושג בהלכה שמצוות שבגופו. יש מצווה שיכולה להיות על ידי שליח, יש מצוות שבגופו. מצווה שעל ידי שליח לדוגמה, אדם יכול לקדש אישה על ידי שליח. יכול. אדם אבל לא יכול לאכול מצה בשליחות. תאכל בשבילי מצה. זה מצווה שבגופך. אתה צריך לאכול את המצה, ואתה לא יעזור מישהו אחר. אתה צריך לאכול את המצה. הקדוש ברוך הוא רצה שנוח בעצמו יתעסק בזה, זה שנוח יתעסק בזה, חזל אומרים, הוא יתעסק 120 שנה, אדם אחד לבנות כזה תיבה, גם אם הוא עשה איזה מהר מאוד, שאדם אחד צריך לבנות את הכל, 120 זה מאוד מהר, 120 שנה. לבנות כזה תיבה של 300 אמה, היה בזה הרבה עבודה. רש"י אומר, למה השם יטריח אותו בזה? כדי שאנשי דור המבול יראו שהוא מתעסק בזה, אז עוד יום ועוד יום. כלומר, הקדוש ברוך הוא אמר, יכלתי לתת לך צוות עוזרים, אבל אני רוצה אולי בינתיים חלק יחזרו בתשובה. אז אני אומר לך, אתה תבנה, וזה ייקח הרבה זמן, לאט, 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 לאט. שווה למשוך את הזמן, בינתיים החבר'ה יתעוררו בתשובה. אז הקדוש ברוך הוא יטריח אותו, משך את הזמן כדי, אם אתה עושה משהו לטובה, אתה אומר כמה שיותר מהר שילך מהר. אבל פה הרי היה צריך להגיע מבול. הקדוש ברוך הוא ברחמה ואמר, אולי יתעוררו לתשובה וישתנה הדברים. אמר הקדוש ברוך הוא, בוא נמשוך את זה כמה שיותר זמן. תן לו אחד, יש לי זמן, אני לא מהר, העיקר שיחזרו בתשובה. הקדוש ברוך הוא מעריך. הוא הכניס את מי שהשם אמר לו. מי שהשם אמר לו, הוא לא יכל להכניס. מי שהיה בכיוון. מי שהיה בכיוון, אותם הוא יכל להכניס. הקדוש ברוך הוא אמר לו, תכניס מי שחלק לא אמרו, אתה מדבר. תדע לעצמך, היום אדם יספר שעוד מעט הולך להיות מבול בכל העולם. מי ישמע לו? מי יקשיב? הוא נטו, יגיד לו, אדם הזה הוא אדם הזוי. להאמין, אדם בונה תיבה, הוא מאוד נוטה לך להיות מבול. צריך להיות, להאמין שהולך להיות ככה דברים. אנשי דור המבול בכלל היו בכזה זמן שהם לא ראו שום דבר. זאת אומרת, הם לא הבינו. זה היה עולם בלי תקשורת. בלי תקשורת מאדם לאדם. אנשים חיו צורה מאוד מוגבלת. לפי פשוטו של מקרא, הקדוש ברוך הוא ציווה את נוח לעסוק בעצמו ובעניין התיבה, לטרוח, כל המטרה היה לעורר את הדור לתשובה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, קץ כל בשר בא לפניי, והנה משחיתה את הארץ. כלומר, הקדוש ברוך הוא אמר, המטרה שלי לא להציל אותך. אם המטרה שלי להציל אותך, אני מביא מלאכים, הוא אומר לך צוות, המטרה שלי לגרום לעולם להתעורר בתשובה. כלומר, המטרה פה, שאלה ביסודה, האם תיבת נוח זה הצלה לנוח, או תיבת נוח זה צ'אנס ואפשרות לאנשים לחזור בתשובה. מה המטרה של הדברים? אז מכאן אנחנו רואים שעיקר הדבר פה היה, הנקודה הזאת שנוח בעצמו, שיהיה פה התעוררות לנוח, לא רק לנוח בתור עצמו, אלא להגיע למצב שהוא יצליח לעורר את האנשים. כשאדם מוכיח מישהו, המטרה בהוכחה, כדי שבאמת אותם אנשים יחזרו בתשובה. הקדוש ברוך הוא רצה שהוא יברא, שהוא יבנה את התיבה, אבל במטרה שאנשים יחזרו בתשובה. המון זמן. כשאתה מדבר עם מישהו לפעמים מאריכות, החלתי להגיד לו את המסר בקצרה. כשאתה רוצה למשוך זמן, להיות איתו יותר זמן, אתה אומר עוד משפט, ואתה אומר לאט ועוד, שישמע אותך יותר. אז אם המסר צריך לעבור, כי הוא צריך לעבור, הוא יכול לעבור מהר. אבל אם המטרה היא למשוך יותר זמן כדי לעורר את האנשים לתשובה, אז מושכים את זה יותר ויותר זמן, אפילו 120 שנה. הנקודה העיקרית... אפילו שאם הוא לא הפיץ את
את כאילו את התורה, הוא הפיץ, לעצמו עשה הכל. הוא הפיץ, אבל אנשים לא היו קהילים. העולם עוד לא היה, העולם לא היה מוכן לקלוט את הדברים. זה היה עולם שהיה חוסר הבנה, חוסר תקשורת בין אנשים. זה לא היה חיסרון של נוח, היה חיסרון של הדור. כל הדור היה כזה דור שלא היה תקשורת בין אנשים. עדיין הדברים לא נכנסו איתם. אנחנו לומדים שהיום אסור להתנהג כמו נוח. היום צריך במסירות נפש, לדבר ולדבר ולדבר. היום ניתן לבן אדם 120 שנה לשכנע שוב. הוא יהפוך את כל אמריקה לבעלי תשובה. ניתן לבן אדם לדבר 120 שנה. תגיד מה, אני יהפוך את כל העולם. 120 שנה.